ברוכים הבאים ללחן מתנת מדבר. פה אנחנו מתחילים את המסע שלנו, לשלושת הימים הקרובים. יש חולצה! יפה! איזה מאמן. מי מתנדב, מתנדבת להקריא לכולנו? אני. יאללה. חלס במדבר 3. טבע האדם, מסע בשביל החיים. השתנו לנו החיים ביום בהיר אחד. מסלול החיים הברור והמובן מאליו עלה על נתיב מקביל, ומאותו הרגע לא חזר ולא יחזור להיות כפי שהיה. בואו ככה כולם יד לפה. כולם, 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 לימור, גם כן. אני חזרה. אבל אנחנו נערבב טיפה, כי נתקרב ככה קצת, נתערבבים. אנחנו נצעק איזה היי כזה גבוה. יאללה. 3, 4, ו... היי! יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. כך בחורה צעירה, שלא נמצאת בזוגיות, שנמצאת... אין לה חזה. אין לה פתמה. כאילו, זה הזוי. ו... תשלח אותה חזרה לעולם. היא תתרסק. זה כאילו אתה עומד מול המראה, אתה רואה אצלך מי זה. ממש, לחלוטין, חוץ מאותו גוון של עיניים, אתה לא אתה בן אדם, אתה פתאום מישהו אחר. כשאני מסתכלת על עצמי במראה, אני אומרת, וואלה, פאק איט, מורן, כאילו, מי מושלם? אז וואלה, זה קצת למעלה, זה קצת זה, יש לך פה שתי פסים. זה הפיזי שלי, זה הגוף שלי, זה החיצוני שלי, זה רחוק, רחוק, אלפי שנות אור ממי שאני בפנים, ו... כל כך עייפה מבפנים, ואנשים אומרים לי, מה יש לך? את לא עושה כלום, יאללה, אין לך כלום, את כבר שנתיים אחרי. אני לא יודעת להסביר את העייפות של הגוף. רציתי להגיד על הסרטן שהתחושה שלי הייתה שהוא ממש קורע אותי מעצמי. זאת אומרת, נכנס חיץ בין האור לביני. ואז כאילו, אתה אומר, איך הוא לא יקרא אותך מהבן זוג שלך, או מהילדים שלך, או מהחברים שלך? הוא פשוט קורע אותך, קורע לך את הנשמה. אף אחד לא יבין את הפחד מהסוף. כן. הרגע הזה שאתה מבין שזה הסוף. גם אם האמונה הפנימית היא מאוד לחיות, אתה הולך לישון עם זה. יאללה, כולם נתמוך בבטן שלי. יאללה! אוקיי. את מנווטת אותנו. אני אראה לך לאן. את רואה את עמוד חשמל שם? אהוד, אנחנו אתה לשם. בטוח בזה? רגע, שנייה. מותר לך להיעזר בחברים ובחברות. טוב. אבל את מובילה. התחלנו מסע של יומיים במדבר. היום הראשון הוא רק לחימום הקנה. 3 קילומטרים הלוך וחזור. אבל גם הליכה כזאת אינה דבר פשוט לחולים ומחלימים מסרטן. סיפרו לי שבזוג שלי היה בחדר שלי, באו לבקר אותי בקרמל, הוא וחברה טובה שלי נכנסו בחדר, והרופאה נכנסה ואמרה להם שקשיב, יש לו כמה חודשים לחיות. ואז היא כבר לא עובדת, אבל. החבורה שאתם רואים היא חלק מהמיזם החברתי חל הסרטן. קהילת צעירים חולי הסרטן הגדולה בישראל, המונה כ-22,000 חולים ומחלימים, בני 18 ועד 42, מתוך הבנה של צעירים חולי סרטן, יש צרכים וסיפור שונה ממבוגרים. כאילו יש מין טייטל כזה של סרטן שווה מוות. הם לא יודעים שאפשר לצאת מזה, כי... אבל למה להסתיר? זה רם ביום בהיר, כאילו אתה לא מאמין בכלל שיש לך את זה. שישר שיחשבו שהיא הולכת למות, וזה הרגעים האחרונים, או... לא יודעת. לא רציתי גם שירחמו עליי, רציתי עסקים כרגיל, הכל טוב, ממשיכים הלאה, כל אחד להמשיך בתעסוקה שלו ולא לעצור את הכל. אבל את בתוכך פחדת למות? לא חשבתי את זה, לא. ידעתי גם שאני לא אמות. כל אחד מסתכל על התמונה, אני אז, ואני כאן היום במדבר, אחרי פרשת סרטן, סגור עיניים ותסתכל על התמונה. כמה שניות? וואו, זה חתיכת שיעור לעצור ולקחת את הזמן לעצמי, בכלל להבין שעד כמה לא אהבתי את עצמי. לא הבנתי את זה עד שהסרטן בא, נתן לי את הפיצוץ הזה, אמרתי לעצמי, וואו! אז ככה זה מרגיש שאוהבים את עצמך. זאת ההרגשה. לא היה לי בכלל למה להשוות את זה, כי לא היה לי את זה כל השנים האלה. אז
מורה לילדה הקטנה על העץ, לא פחדתי מכלום. עם השנים, עם הביקורת ואלף ואחד דברים מהסביבה, שמתי עוד הגנה ועוד הגנה ועוד הגנה. והמון המון המון פחדים, הצטברו להם המון פחדים. מין לופ כזה שאתה, כמו חברים בגלגל מעבדה, אתה רץ, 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 אבל לאן אנחנו רצים? מבינים שאם לא נעצור את החיים וניקח לעצמנו, אף אחד לא יעצור את זה בשבילנו. אז בא מישהו מבחוץ ועצר לנו את החיים, ואתה אומר, וואלה, אני אכוון את המסלול שלי מחדש, אני שנייה אתבונן על החיים ואני אראה איך אני עושה את זה. אבל אני יכולה להגיד שמאז שאני חליתי בסרטן, ואני לוקחת זמן לעצמי, אז כולנו בבית עושים את זה, וזה דבר מדהים. אחד הדברים הכי חזקים שקרו לי כשחליתי בסרטן, שהילדה שלי הייתה מאוד סקרנית לראות את השד החדש שלי המשופץ. והיא פשוט רדפה אחרי בבית, והיא ניסתה לתפוס אותי בכל מיני סיטואציות. וכאילו, יום אחד שאלתי אותה, ואמרתי לה, איה, את רוצה לראות? אז אמרה לי, כן, אמא. כאילו, ואז היא משמשה אותי איזה חצי שעה ונגע בי, אמא, זה קשה, אמא, זה זה, אמא, זה זה. כששאלתי אותה, מה את חושבת על זה? אז אמרה לי, אמא, את עדיין אותה אמא. ואני אוהבת אותך. וכאילו, זה רגע כזה שאתה אומר, יא אללה, איזה מזל שיש לי. איזה מזל שיש לך את הפרספקטיבה הזו של ילד, שהוא כוח תמים, הוא מסתכל עליך איך שאתה. זה לא משנה לו אם את הקרות, או עם פתמה, או בלי פתמה. היא כאילו אומרת לי, אמא, את מושלמת כמו שאת, ואת אמא שלי. איזה יופי. איזה יפה את אחותך. מגלה. תראי איזה יפה. תנקה, תנקה. מה? זה איך זה? זה העסק של הכלב? עוד אחד, נפסתי. יפה לכם. אנחנו רוצים להודות על משהו? תודה על האוכל. תודה לסרטן. תודה לסרטן. אחד קטן. יאללה, בתיאבון גדול. טיפסתי נושם בשבילים עתיקים נולד בשיר זמר נושן או בכחול והד לי ענה מהרי הבשן או בכחול תמיד הרגשתי שהשיער שלי הוא הכוח שלי היה לי שיער בלודיני חלק ארוך והרגשתי שזה מקור היופי שלי וכשחליתי הייתי צריכה להוריד את הכל להיות קרחת וחזרתי בעצם לשיער טבעי קצר ואני מרגישה הכי יפה בעולם עכשיו זאת אומרת פתאום הבנתי שזה בכלל לא זה שום דבר חיצוני בכלל זה הכל עניין של תחושה שלנו בפנים בלונדה אמיתית הייתה היום יותר יפה תוריד לי את כל הקמטים שצברתי מהדאגות. הגרביים. מרגישה נשית? מאוד.
יותר מאי פעם. כנראה שבסופו של דבר, סרטן הוא כן היה מתנה. היום השני והמסכם של המסע מתחיל במסלול של 12 קילומטרים למטיבי לחם, נחל צור ומעלה צין. אתגר לא פשוט גם לאנשים בריאים. יאללה, בואו נתחיל ללכת כמו פינגוויני. יש משהו במדבר שהוא חשוף. אין לך איפה להתחבא, אין שם צמחייה, הכל צחיח, הכל גדול, ואתה גם מרגיש את העוצמות שלו. אתה מרגיש כל כך קטן כשאתה עומד שם על הקצה של הצוק והכל כל כך גדול. זה גורם לך להשיל את ההגנות שאתה מגיע איתם ואת כל מה שאתה תפסת לגבי עצמך. פתאום פה אתה לא תלוי באף אחד, ויש איזשהו משהו, איזה אתגר לעשות. כאילו אומר לך, אני בא לי לקחת את הקו האדום ולהרים אותו רף אחד למעלה. טוב, כולם אפילו. העיקר, לכו לבד! אני מפחדת! כן, אני מפחדת! רגע, אני אגיד לך... הביציות ראתה, קטן. התמודדנו עם הפחד, ועכשיו אנחנו נשחרר עוד משהו. האבנים האלה, אני ממשיל אותם לאיזשהם משקולות שיושבות לנו על הנשמה, ובעצם חוסמות אותנו בחיים מלהתקדם. מזמין אתכם לטקס תשליך. אני נפרדת מלחסום את עצמי, בגלל שאני מפחדת שלא יקבלו אותי כמו שאני. תד מלהעיז ולהתחיל כיוונים חדשים בחיים, אני נפרד ממך. כל פעם שאני רצה, יש לי קול כזה שאומר לי, את לא יכולה, לא תצליחי, זה קשה לך. אז כמו בריצה, ככה גם בחיים, אני רוצה להשליך את הקול הזה. אני יכולה הכל! אני נפרדת מהדאגות, ואני נפרדת מפחד מאיבוד שליטה. זה בלב. לא להגשים את עצמי. הלך מפה! אז אני זורקת את החוסר אמונה בעצמי. אני חושבת הלאה, אני חיה את הרגע. גם בזוגיות אני חיה את הרגע. אוהבת, נותנת מעצמי. חיים יפים. מאוד. ברוך השם שקיבלנו את ההזדמנות לחיות שוב מחדש. והפעם כמו שאנחנו רוצים.